לזוג המלכותי שיצטרף אליי באולפן. איפה חצוצרות? איפה השטיחים האדומים? ככה מקבלים זוג מלכותי. את אחראית על התזמורת. מה זה? זה מעיין מרקל. אני נורא אוהבת שהוא קורא לנו הזוג המלכותי. אתם הזוג המלכותי? נורא מחמיא. נכון? מעיין אשכנזי ואביחי יוחנן, אם יש מישהו במקרה שלא זיהה, אז הנה אנחנו כאן כדי... כמה מלכותי הזוג הזה, שאני קיבלתי 200 הודעות, מעיין ואביחי אצלכם היום, תפרגני להם, תהי נחמדה אליהם, תנו להם אהבה. וממי קיבלת? מאתר המעריצים, מעיין ואביחי 1, מעיין ואביחי 3, אני מת על מעיין. לא, זה מעיין ואביחי לוב. לא, כן. אז אחרי שהכירו בריאליטי והתאהבו כנגד כל הסיכויים, הם חוזרים, ועכשיו הם מכניסים אותנו אליהם הביתה, ומדברים על הכל בתוכנית חדשה, על זוגיות שעולה בערוץ 24. החדש. החדש. יש לי שאלה. החדש. רסקין, אתה אומר, הם מדברים על הכל, לאן עוד לא נכנסנו כאילו לזוג הזה? מה אני לא יודעת עליכם? לא, אבל הם עברו דרך, רגע, ספרו רגע איפה זאת. רק 15% אמרתי ממה שיש. באמת? מה אתה אומר? וואו, סקרנת. רגע, איפה זה מצטלם? זה אצלנו בבית. לא נכון. כן. אבל רק בסלון, לא נתתי להם להיכנס. הבית החדש. הבית גם החדש שלנו. כן. והאמת שזה נורא נעים ונחמד, כי לי זה נגיד נותן מאוד הרגשה של בית, אז הייתי מאוד מאוד גם, נראה לי אובר פתוחה. תכף נראה. כן, זהו. על מה מדברים, נגיד? התוכנית היא שעה. בתוך השעה הזאת אנחנו מוצאים 8 קליפים, אבל מעבר לזה אנחנו מדברים על כל נושא אפשרי, גם על הזוגיות שלנו. תני לי דוגמה לנושא, בוא נעשה לעשות רגע איזו סימולציה. לגור איתו, דברי איתי. טוב או רע לגור איתו? ברור שטוב. לא, אבל צריך פה איזה... לא, אז זהו, אתה תראה היום, אתה תראה היום. היום ב-12, אתה תראה היום. תאימה. ארון, נעליים בסלון, תני. אוי, מלא, מלא. יש פרק על ריבים, יש פרק על כשרות, לאכול במסעדות כשרות ובחול הבעיה, כי הוא מאוד מאוד שומר. כאילו, דווקא בדיוק, זה קטע באמת. אז בוא נראה קטע, בוא נראה קטע. ממש נדירים. עשינו כושר אתמול בערב. נכון, מעין עשתה כושר. ואכלנו בריא אתמול, עשינו פלטת ירקות, ביצים קשות כמו תמיד. מתי התחלתם לעשות כושר בחיים? בחיים עצמם? אני מגיל 14. אני... מגיל 6. מגיל 6? כן. מה הרמת משקולות? מה אתה אומר מגיל 6? גם אני בגיל 6 הייתי בחוגים, שאלה כושר. לא, זה חוג, זה ספורט. איזה ספורט? אני הייתי בורח מאבא שלי ואמא שלי. זה אחלה כושר. הוא ייבש אותה גם בסוף. גדול. יש משהו בדינמיקה שלכם. כן. בעיקר, סליחה שאני אומר לך, בנזיפות של הפכה, שזה קורה. באדישות היא, זה הכל באהבה. אני חשבתי, אני אדיש, והיא כאילו, אתה יודע, היא באמת רגשנית. כמה מזה אתה משחק ואתה כבר יודע מה מדליק אותה ואתה אומר בכוונה כאלה? לא, ברור, אני יודע מה מדליק אותה. קודם כל דבר שמדבר על רגש. מה, אני באמת, היא באמת רגשנית. כאילו, אני נגיד לא זכרתי שיש את השידור היום. אוקיי. וביום, במוצא שאני כאילו בא, ואני חי את החיים שלי, ופתאום היא אומרת לי, מה אני אלבש מחר בבוקר, אתה מבין? וזה אשכרה מעסיק לה את המחשבה, אני חשבתי על זה. אז איך זה בסדר? זה יומיים. ואז אתה אומר לרגע, מה יש מחר בבוקר? בדיוק, אתה מבין? ואז אני אומרת, אנחנו הולכים לחדשות הבוקר עם נברסקין, אז הוא אומר, באמת, למה? מה, למה? בלי קשר גם, אנחנו נגיד הולכים לפגישה עם אנשים, אז היא תמיד אומרת לי, טוב, תהיה נחמד. אבל אני תמיד נחמד, כאילו, למה צריך להגיד לי את זה? אני חייבת לשאול, אני חושבת שאתם נהיו כמו בריק לתוכנית זוגית, ושהתגברתם על המון. אתם מאוד כנים, ומאוד נהיים לאנשים. אני חושבת שזה טוב? את שואלת אותי? אני רוצה לשאול אותך, כמה מהחשיפה הזאת עושה אחר כך ברדק בבית, כשאת נוזפת בו, כמה באמת זה כיף לו, וכמה אחר כך הוא אומר לך, מה, מה, את גזמת, כאילו. אני רוצה להגיד שהנזיפות האלה הן ממש בהומור ובצחוק, זאת אומרת, כל ההקיצות האלה. לא, אבל זה שכאילו המדינה נמצאת, יודעים מה קורה. סתם, אני חשבתי על שירי ולירן, כן, חלילה, סיפור אחר לגמרי. שאני אומר, עוד פעם, אני לא יודע מה קרה וזה, אבל בסופו של דבר, בסוף, זה שכולם פרשנים לענייני הזוגיות שלהם, כן. או שלכם... כולם חכמים גדולים. בדיוק, עד כמה זה באמת חודר ופוגע. אבל אביחי אין לו, יש לי מטרה, אני לא, תסביר אליהם. ליד אביחי זה ממש עובר. עובר לידי הכל, באמת שעובר לידי הכל, כי מי יגיד לי באמת מה אני מרגיש בפנים? כן. מי יגיד לי מה אני רואה איך אני מקבל את הנזיפות? היא לא, היא לא, היא רגישה. כן, אני קצת רגישה. הם כתבו לי רובן, אובר אינפורמציה, אובר אינפורמציה. נורא נורא כנים, נורא נורא אמיתיים. מה זה עושה לך?
אז היא נגיד מקבלת, אתה יודע... שאלתי אותה, אביחי. טוב, אני דובר. גם לזפת עליך, מעיין היא... אני דובר של מעיין. נראה לי אפשר, יש פה קונספט, מעיין נוזפת באביחי. אולי נעשה תוכנית. אם היא ביום שהיא לא עובדת, אז היא מחליפה. מעיין הנאורים. בדיוק, אוקיי. אני שונאת שאומרים לי את זה, כי אני פשוט חושבת שמה רע בלהיות בן אדם כנה ואמיתי וישר, ולא לשחק אותה שהכל מושלם ופייק, ושאני רואה את החיים במשקפיים ורודות. למה? אני בן אדם מאוד מאוד אמיתי. יש פרט, נגיד, או דבר אחד שפעם חשבת, ואחרי זה אמרת, זה הגזמתי, פה לא הייתי צריכה? לא שעולה לי. לא שעולה, יפה. יכול להיות שאם... אני מתה עליה, אני משוגעת עליה. אני חושב שאפשר להגיד הכל, כאילו אם אתה שלם עם זה, מה זה משנה לי באמת? צודק. קודם כל, הזיכרון של עם ישראל זה הזיכרון הכי קצר בארץ. שתדע על רעי. של עם ישראל הכי קצר בארץ. הכי קצר בעולם, סליחה. אין, זה זיכרון קצר, לא משנה כמה זמן אתה, לא משנה מה אתה תעשה, יעבור חודש, אנחנו מדינה שחיה בלחץ, מדינה שחיה בפוסט טראומה. גם אם עשית טעות, אתה רוצה לומר, זה למחרת ישכחו לך. אבל שאלת השאלות, מעין ואני דיברנו על זה גם בעבר, חתונה, ילדים, איפה זה פוגש אתכם, זה מעצבן אתכם? הנה, יש לנו פרק, למשל, פרק שאנחנו מדברים על החיים. על חתונה. על חתונה, לא, גם לא רק על החתונה, על התפיסות שלנו, כאילו, איך לחנך את הילדים. ושם היה כזה מצחיק. עדיף שמעיין, נשמה, תעשה את זה. שמעיין תתמקד בזה. תודה. אני מאוד מאמין בחינוך. לא, אבל אז דיברנו, נראה לי בביקור הקודם שלכם כאן, ושאלנו כמובן את שאלת החתונה המתבקשת, וכאילו אמרת, אנחנו רוצים לדעת שאנחנו מסודרים כלכלית, זאת אומרת, זה לא חוכמה סתם להתחתן לפני ש... ואז יהיה לנו בלגן. כן, זו דעתי. היום אתם נמצאים במקום הזה? היום אנחנו נמצאים, אנחנו נמצאים תמיד במקום הזה. אני חושב שזה לא היה רק זה, זה היה הרבה בעיות שאתה משלים את הפער. לקח לנו פשוט שנתיים להשלים את הפער בין אביחי ומעיין של האח הגדול לאביחי ומעיין של החיים האמיתיים. כי גם כשאתה יוצא, אתה חי את החיים שהם לא אמיתיים, את החיים של הסלבריטאית, והזוגיות שלך, אתה חווה אותה גם מבחוץ. הנה, אומרים עלינו שאנחנו זוג יפה, אומרים עלינו, ואז אתה אומר, רגע, אבל לא כיף לי עכשיו, ולא טוב לי, ומבחוץ אומרים לי שזה ככה, ואני נפרד, וכל העולם שגע אותי, ואתה מרגיש כאילו, בוא נה, אני חייב להיות עם הבן אדם הזה, אתה מבין? חייב להיות איתי? לא, עכשיו כבר לא, עכשיו זה מבחירה.